בסרטון ואם עדיין לא סאב, אז שימו סאב, מה אכפת לכם? זה נשק כזה. A few moments later. או, שם בן אדם. או, 2 אפילו. מה זה, זה... 2 קילים. כאילו, אני לא אזלזל, את האמת. אתם יודעים. מה זה, לא רואים כלום. טוב, אחד כבר הרגתי. עוד אחד יתערב, מה זה? עוד אחד יתערב. יש כבר 2. או, בוא נראה את האולטי. אחד מת. וואו. מה זה? וואו, האולטי זה שבור. הוא בעצם כאילו, אני לא לוחץ על כלום כדי להסתגר, כן? זה האולטי. אני פשוט מרביץ. כן, אני אחליף נשק, כי וואו, כמה קילים. רגע, אני עם נשק חיים. וגם לעצמי חיים, אתם יודעים שזה חשוב. וואו, כמה דמג'. הלו, עצר אותי מלהרוג אותו. אוקיי, הוא מת. מה זה, יורה בי? עוד אחד מת. אני ב6 קילים. בן אדם. וואו. אוקיי, עשה בלוק, סבבה. גם אני. לא, זה דריפ לי את הנשק. טוב, אני אפעיל אולטי. מה זה, הוא הורג אותי. אסור לי למות לו, זה... אוקיי, אני נראה לי מת לו. אני בורח. אסור למות, אני חייב יש לו ארמר אפיק. מה זה, מדריפ לי את הנשקים. לא יודע למה, אין לי כלום אין לי שום נשק, אני לוקח פה. טוב, שהם ילחמו. אני אתערב בסוף שהם יהיו וואנו. יאללה, מצליח את זה. אתערב עכשיו. לא, הוא מת, אבל הוא בא עליי, וגם הוא מת. זהו, 2 מתים. עוד בן אדם.
סבבה. אוקיי, יודעים מה שתי אנשים, אני כבר אשים אולטי. אי אפשר לשלוט באולטי הזה. מי שעצר את זה משוגע. לא. אוקיי, אין לי אולטי כבר. טוב, אני אלך לזון למה הזון הזה משוגע. אני צריך לא, אין לי גם כאלה. מה הוא יורה בי? מה הוא יורה בי? אני צריך... אני לא יכול לרפא את הנשק שלי, אין לי את הדברים האלה. רק בן אדם אחד נשאר. ניצחתי.